החלק השני מתחיל אותו דבר כמו החלק הראשון, חוץ מזה שמדובר על הר אחר. וידבר השם אליי לאמור, רב לכם סוב את ההר הזה, תנו לכם צפונה. כן, זאת אומרת, אם החלק הראשון של הפרשה התחיל ורב לכם שבט בהר הזה, וההר הזה הוא אותו הר סיני שבו קיבלנו את התורה ובו הצטווינו ללכת לארץ ישראל, ועל זה אמרה התורה, רב לכם שבט בהר הזה, אפילו בהר הזה די מספיק, אתם לא צריכים לשבת פה יותר, תלכו לארץ ישראל. החלק השני של הפרשה, הוא אומר, תעזבו הר אחר, אז רב לכם סוב את ההר הזה, את ההר שאתם נמצאים בו בגלות, בתור עונש על זה שלא קיימתם את דברי התורה. אותו הר שאתם סובבים וסובבים וסובבים ימים רבים כעונש על זה שלא רציתם להיות בארץ ישראל. רב לכם סוב את ההר, סליחה? עוד פעם, רב לכם סוב? רב לכם סוב את ההר הזה, פנו לכם צפונה. והחלק הזה של הפרשה נגמר בכל תרועה רמה, הוא נגמר אחרת לגמרי. עיניך רואות את כל אשר עשה השם לשני המלכים האלה, כן יעשה השם לכל הממלכות אשר אתה עובר שמה, לא תיראום כי אדוני אלוהיכם הוא הנלחם לכם. זהו, אז זה, לחטא המרגלים יש תיקון. היינו בגלות הרבה מאוד זמן כי מאסנו בארץ ישראל, יש לזה תיקון. יש לזה תיקון, עיניך רואות, עינינו רואות שאנחנו פה, בירושלים, בהר הבית. אז מה אתם פוחדים מקצת גויים? לא תיראום, כי אדוני אלוהיכם הוא הנלחם לכם. זה עכשיו התפקיד. עברנו, התחלנו מההר ההוא של הר סיני, שבו הצטווינו לבוא ולשבת פה, ובו הצטווינו להקים משכן שאחר כך יהיה מקדש פה. היינו, סובבנו הרבה ערים אחרים בחטאינו. עכשיו אנחנו חוזרים, וצריך לדעת, עכשיו הר הבית בידינו. הכל עכשיו בידינו, אם אנחנו נקום ונבנה, אף אחד לא ימנע מאיתנו את זה. כל יום שהמקדש לא עומד פה, זה בגלל שעם ישראל פשוט לא רוצה לקום ולבנות אותו. זה הכל. אין שום סיבה אחרת. ואנחנו עכשיו פה, אמנם קבוצה קטנה, אבל אנחנו מאמינים שאנחנו קבוצה קטנה חלוצה, שהתפקיד שלנו זה להביא לפה את כל עם ישראל בעקבותינו. זה התפקיד של כל אחד ואחד מאיתנו בזמן הקרוב, להביא לפה עוד יהודים ועוד יהודים ועוד יהודים שיעבו, יעמדו פה ויגידו, אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים, ואנחנו בתהליך שבסופו נבנה פה את, את בית המקדש. אז אם אנחנו בימים האלה, בחודש הזה, בוכים, על מה אנחנו בוכים? אנחנו בוכים על זה שבכינו כשלא היינו צריכים לבכות. אבל החודש הזה הוא גם חודש הנחמה. אחרי, קודם כל באמת צריך לבכות. אני לא אומר שאל תבכו, להפך. כולנו צריכים, ותשעת הימים הקרובים, רק לחשוב ורק להרגיש כמה רע לנו, וכמה חסר לנו, וכמה אין לנו. וכל כך התרגלנו לזה שאנחנו קטועי עבר מרכזי בגוף, אז יש לנו עכשיו תשעה ימים להרגיש כמה העבר הזה חסר לנו. כמה התרגלנו למציאות לא נורמלית ולא הגיונית. ואחרי זה יש זמן הנחמה. מה זה זמן הנחמה? הנחמה זה לא רק לשבת ולשמוח במקום לבכות. נחמה זה לדעת שאנחנו צריכים לקיים את ההר גבוה, לילך מבשרת ציון, הרימי בכוח קולך מבשרת ירושלים. הרימי אל תיראי אמרי להרי יהודה, הנה אלוהיכם, הנה השם אלוהים בחזק יבואו זרועו כמו שלו, הנה שכרו יתעו פעילותו לפניו. זה מה שאנחנו צריכים לזכור. ואנחנו צריכים לזכור את זה שאנחנו בסופו של דבר מבקשים, השיבנו אדוני אליך ונשוב וחדש ימינו כקדם.